מי זה? אריה אלדד. מהאיחוד הלאומי, אנחנו באופוזיציה, לא בקואליציה, אנחנו נחשבים יותר מדי ימינים וצבאיים. מי שלא דורש לסיים את הכיבוש הערבי הוא בשבילי שמאלה. זה באמת דרסטי, סיטואציה בינלאומית שאפשר יהיה להעביר אוכלוסיות, לא במלחמת העולם השנייה, או בתקופת סטלין. אני לא יודע על אוכלוסיות, אני יודע ש... אתה יודע מה סטלין עשה? Может и расшибет на то, что товарищ Сталин умеет выполнить свой долг. לערבים יש 50 מדינות מוסלמיות, 22 מדינות ערביות. מה פתאום שאני צריך להיות לנד? למה אני צריך להיות לנד במדינה הקטנה הזאת, ארץ ישראל הגדולה? איך אפשר לקרוא לזה ארץ ישראל הגדולה? אני אמרתי לך, לא מעניין אותי מה יש להם. 20 דקות את חוצה את מחוף הים, עד לירדן את חוצה ב-20 דקות. ארץ ישראל הגדולה. דידי, אני יודע, אני לא יודע מה יש לערבים האלה, אני יודע, מסיים את הכיבוש, חוזר מארץ מוצאו, זה הכל, לא אכפת לי מה יש לו, מה אין לו. שר, למה אתה קם לירדן על המון? הסכם שלום, כשאתה חותם הסכם שלום עם מישהו, תנאי ראשון להסכם שלום, שהכובש מצהיר שהוא מסיים את הכיבוש. זהו, קודם כל. עכשיו, ברגע, מה נתניהו אומר להם? תנאי, אני מוכן לעשות שני מדינות שאתם תכירו שאנחנו מדינה יהודית. אני אומר לו, אתה טועה. התנאי הראשון צריך להיות שהערבים יצהירו על סיום הכיבוש. אז אל תצביע לו, תצביע למי? אף אחד לא אומר את זה, כולם צריכים... תצביע ללבני, היא רוצה טוב. והכנסת הבאה לטעמי תהיה טובה יותר. קודם כל תצהירו שאתם מסיימים את הכיבוש. עכשיו אני אחתום אתכם הסכם שלום. אתה לא יכול לחתום הסכם שלום עם כובש שהוא לא מצהיר שהוא מסיים את הכיבוש. אין דבר כזה. הוא לא מבטר על זכות השיבה. אבל עכשיו אני יכולה לשאול שאלה, מי יש יותר טוב לדיבי? לא מדבר על מה שהם רוצים. מי יש יותר טוב לדיבי? אין, אלטרנטיבה. אני הייתי בוחר כפי שראית במרדונה או בפלא. אין אלטרנטיבה, הוא שולט פה, הוא מנהל כל דייה לבד. אין לו אף אלטרנטיבה. מי? לפי הסקרים והאחרים של השבוע. מי זה? ביבי תוכלו לצדה בכפר. כל הכבוד, שפו. טוב מאוד, הוא ראש ממשלה טוב, הוא מיטיב עם העם. מה רע להיטיב עם העם? הוא לא מיטיב עם העם. הוא צריך להיות בן זונה? למה לא? הוא לא מיטיב עם העם, הוא מיטיב עם החברים שלו. לא נכון, הוא מיטיב גם עם העם. לא נכון. הוא לקח לקשישים, לילדים, לעשות דברים. מיטיב עם העם? לא, אז הוא היה חייב לעשות את זה, ביטור שר האוצר זה משהו אחר. הוא מיטיב עם העם, הוא הציל את הכלכלה פה. הוא הציל את הקופה, אם לא הקופה הייתה נופלת. עכשיו הקופה מלאה. מה קורה? תראה את ישראל לעומת כל אירופה, כל אירופה על הקרשים. ישראל חוגגת. הוא הציל את הקופה. אבל זה סטנלי פישר. אגב, הוא הביא גם את סטנלי פישר. אז אם אנחנו כבר מדברים על זה, הוא הביא אותו. אז למה אתם מחכים? צרפו כמה שיותר חברים ותגדילו את הסיכויים שלכם לזכות בפרסים. טוב מאוד. הם ביחד, אז הם שמרו על הקופה. כן? עכשיו הקופה מלאה, הוא חלף. בסדר, לא פרעלה. הביאו אנשים טובים, ידעו מה הולך להיות, קלטו מה קורה בעולם, הריחו איזה ראשונים, והתארגנו. לא ככה? פישר! הפישר הזה, חתיכת פישר.